עכשיו יש לכל הציבור לעמוד על הרגליים. אנו מבקשים לחלוק כבוד ולקבל בברכת ברוך הבא תמורנו הרב צמח מזוז שכיבד אותנו בנוחותו והגיע מאזור המרכז. בבקשה. שורשים עמוקים הוא צמח, איזה גדולי תורה היו מוריו, אבותיו, סביו, והוא ממשיך דרכם. ואני מבקש כבוד הרב צמח מזוז לספר לנו על מורנו הרב הדיין המצוין הרב מצליח מזוז שמקום דמו, שהוא באמת נמצא איתנו תמיד. כבוד הרב צמח, בבקשה.